אם מתפטר עם חוק הגיוס לא מחוקק, אני נשמע לגדולי התורה, אומר השר גולדקנופ. מה אתה אומר? אני אומר, אל תחששו, אל יחרד לבבכם, כי מה שקורה, גולדקנופ, אני מכיר אותו. ישבתי איתו דרך אגב על החוק של איזונם לחיילי צהל, והוא תומך נלהב. אני חושב שהוא תורם המון לחיילי צהל, הוא רוצה לתרום ותורם, ועושה המון. ואני חושב שכן, יהיה חוק גיוס, כי צריך להיות חוק גיוס, כי כך בית משפט אמר, וצריך לחוקק את החוק גם לגבי זה, שנקבע את התקנון בעצם. את מי מגייסים, מי לא מגייסים, גם אלה שלא מתגייסים, זה לא צריך להיות גורף. מי שלא לומד תורה יתגייס, מי שלא לומד תורה צריך ללמוד תורה בארץ ישראל. זאת אמונה של רבים ולא מעטים, גם אצלנו בליכוד דרך אגב, גם בליכוד. לא, אבל השאלה היא הרבה יותר פשוטה, חבר הכנסת ואטורי. האם צריך לעשות כאן מכסות ולומר, חבר'ה, עד נקודה מסוימת אפשר שיהיה ציבור של לומדי תורה, ומנקודה מסוימת צריך כבר לגייס את האנשים, אי אפשר שיהיה כאן ציבור של לומדי תורה גדול מאוד. זה טענה שמגיעה גם מחלק מהאנשים בליכוד. אי אפשר כאן לתת מה שנקרא פטורים באלפים באלפים מדי שנה. אין כאן יותר מדי לימוד תורה. מה שכן אני מזהה, וזה דיברתי עם גולדקנופ דרך אגב, ואני לא רוצה להגיד שגם הסכמות שעשות מאומות בקואליציה, אבל כן היה נקודות שהסכמנו. שמה, אם יש כאלה שלא לומדים תורה ומנצלים את המצב כדי להתחמק מצהל, אלה לא יישארו כך. ומי שירצה, צריך לעשות גם שירות לאומי. כלומר, הוא מסכים לכך לבן אדם ש... לא כולם הולכים לצנחנים. כי הרי אנחנו... אתה אומר, הוא מסכים לכך לחרדים שלא יהיו בישיבות, שלא ילמדו, שילכו לעשות צבא. אני אומר, כן, יש הסכמות כאלה, שגם דיברנו על זה, גם מדברים על זה כל היום. המטרה היא שילמדו תורה, אין פה מטרה דווקא העיקר, זה לא הנקודה. הנקודה המרכזית היא לא להתחמק מצהל, אלא... שרוצים להמשיך ללמוד תורה, מה שבן גוריון אמר, זה מה שנעשה.